אז זה בקיצור לכל מה שאתה אמרת, ובעזרת השם יתברך, מי שנשוי לגויה, זה לא נישואין, אבל מי שהיה מחובר אליה, זה עוון גדול ופליני. הילדים שיצאו ממנה הם לא שלו, הם שלה, אין לו המשך מהם. וכמובן שצריך מי שמחובר לכזה דבר להסתלק מזה מיד, כי הוא מחלל ברית קודש. מחלל ברית קודש זה דבר קשה מאוד, והזוהר הקדוש מפליג על זה מאוד, ולצערנו הרב הרבה מתפתים לזה בגלל חיי הפשרה שמחליטו לחיות בהם. אבל הקדוש ברוך הוא דואג לסדר את העניינים כמו שהוא מבין. מי שחכם בורח מהר במחתרת החתורה, שלא יבוא שר בית הסוהר ויתן לו מקל בראש, בורח עם התשובה החוצה לפני שחלילה יספוג את מה שבדרך אליו יצא כבר. זה החוכמה. מי שמקדים תרופה למכה, השם אמר, אתה עשית א' ב' ג' ד', אני אומר לך תעשה איבא בזן ואני אכפר לך על הכל. אתה לא רוצה לקחת את העצה שלי? מי שלא מרחם על עצמו, לא מרחמים עליו מן השמיים.